מדוע להבנתך, שר ביטחון ברק דאז, מתנגד להתקפה בכור? תראה, אני לא יכול להיות דובר של ברק. אני רוצה לומר שאני לא מתכוון, גם לא הערב, לנהל התכתשות עם שר הביטחון לשעבר. שר הביטחון לשעבר עשה הרבה דברים טובים למדינת ישראל, במהלך השנים שבהן הוא כיהן בתפקידים שונים, הוא ראוי על כך להערכה. אני לא רוצה להיגרר לסגנון הזה, אני חושב שזה לא מכבד אותו. אני רוצה לומר שהגרסה, או הגרסה, הדברים שאני אמרתי בריאיון לרביב דרוקר, לפני 3.5 שנים, דרך אגב, לא עכשיו, כן. הכל היה לפני 3.5 שנים. הדברים האלה אושרו על ידי הרמטכ"ל, על ידי סגן הרמטכ"ל, על ידי מפקד חיל האוויר, על ידי ראש אמן, על ידי ראש אגת, אלוף עידו נחושתן, על ידי ראש המוסד, מאיר דגן, על ידי סגן ראש המוסד, כלומר, כל מי שהיה מעורב בתהליך קבלת ההחלטות, שלא לדבר על השרים רוני בר-און, שהיה כן, גורם מאוד מרכזי בעניין. שר הביטחון ברק שעשה כמה מבצעים ופיקד על כמה דברים, ושהוא זה שקבע את התוכניות בסופו של דבר שבוצעו. תראה, אני קורא היום על ידי מישהו שבאמת לא מעורב בשום פוליטיקות ובשום משחקים, אלוף משנה אלי בן מאיר, שהיה לימים ראש חטיבת המחקר, והיה איש הקשר של אמן איתי, והיה מתאם בין לשכת ראש הממשלה לבין אמן בנושא הזה. הוא אומר אלוף עמוס ידלין, ראש אמן, שאומר שיצטרכו ללמוד בבתי ספר, באקדמיות, את תהליך קבלת ההחלטות בנושא הזה. אז אתה רוצה לשאול אותי על הדברים שברק אומר, אני חושב שזה לא מכבד אותו. אני לא רוצה לנצל את הבמה הזאת ביום שישי בערב, שעם ישראל יכול להיות גאה בהישג האדיר הזה. אז זה מה שעצוב כאן, אתה מבין שצהל, מערכת הביטחון ישראל, עשתה מבצע באמת יוצא דופן, כשאתה ראש ממשלה, ובסוף יש קרב הכפשות בינך לשר הביטחון, בין המוסד לאמן.